אז אם גם אתם ניסיתם לעבוד עם חטיפים והכלב מקשיב רק כשיש לכם חטיפים ובכל שאר הזמן הוא בורח או מתעלם מכם, יש לי חדשות בשבילכם, כנראה שאתם פשוט עובדים לא נכון חברים, הרבה מאוד פעמים אנחנו עושים טעות, בעיקר כשאנחנו עובדים עם חטיפים ובמקום ללמד את הכלב שלנו את ההתנהגות שאנחנו רוצים, אנחנו עובדים בצורה של שוחד חברים כן כן, ומה קורה אם אנחנו עובדים בצורה של שוחד? מה שקורה זה שהכלב שלי לומד שאם אני מגיע לקבל את החטיף שטניה רוצה להביא לו, כנראה שאו שמשהו רע הולך לקרות אחרי זה, או שהולכים לשים עליה רצועה, או שהכיף הולך להיגמר. ואז מהר מאוד מה שהכלב שלנו לומד זה לא רק ש... אולי כדאי לי להגיע, ואם אני כבר מגיע, אולי אני אחטוף את החטיף שלי ואמשיך להתנהגות שעשיתי קודם. יותר מזה, מה שקורה כשאנחנו עובדים בשוחד, בלי לדעת שאנחנו עובדים בשוחד, זה שאנחנו שוברים את האמון בינינו לבין הכלבים שלנו, חברים, כי תחשבו, הרי מה הכלב שלי לומד? הכלב שלי לומד שחטיף... שווה משהו רע הולך לקרות. חטיף שווה שטניה הבעלים שלי מנסה לשדל אותי למשהו, אני מגיע אליה כי אני רוצה את החטיף וכי אני אוהב אותה ואז משהו רע קורה לי. עכשיו מה שקורה בסיפור הזה שלא רק שהכלבים שלנו לא מקשיבים לנו אחרי זה ואנחנו שוברים את הקשר, הדבר הנוסף זה שהם מנסים לחטוף לנו את החטיפים ואם אין לנו חטיפים הקשר רק יכול ללכת ולהישבר. אז מה אנחנו עושים, איך אנחנו מתקנים את זה, ואיך אנחנו מבינים האם אנחנו עובדים בשוחד, או שאנחנו באמת מחזקים התנהגות שאנחנו רוצים? אז קודם כל בואו נבין מה זה שוחד. למישהו יש רעיון מה זה אומר שוחד, כשאני אומרת שוחד, איך בדיוק אני יכולה לשחד את הכלב שלי, במקום לחזק התנהגות שאני רוצה? אז אם יש לכם דוגמאות ששמתם לב שלמשל הכלב שלכם לוקח חטיף ואז נעלם, אני אשמח שתכתבו לי בתגובות באיזה מקרים זה קורה ובואו לאט לאט נתחיל להיכנס לכל מיני סיטואציות שיכולות להיות, לפרק אותם ולהבין מה אנחנו יכולים לעשות שונה. אז הדוגמה הראשונה שאני רוצה שנדבר עליה וזו דוגמה קלאסית זה הליכה לווטרינר. חברים יש פה מישהו שהחליט שהוא רוצה לתקן את החוויה לכלב שלו וכל פעם שאנחנו הולכים לווטרינר אנחנו מביאים לו חטיף אם כן תעשו לייק זה מאוד מאוד חשוב לי וזה מראה לי שאתם אוהבים סרטונים בסגנון אוקיי וכמובן שזו התנהגות שבאמת קורית ואנחנו מדברים עליה עכשיו אז אם יש פה כאלה כמו שאמרנו קודם מה בדרך כלל קורה? מה, מה קופץ לכם עכשיו בראש? הרי מה קורה? אני לוקחת את החטיפים שלי נכון? אני אומרת עכשיו כמו שטניה לימדה אותי לפני זה אני רוצה לחזק התנהגות הרי אמרנו שכל פעם שאנחנו מביאים חטיף בסיטואציה מסוימת אז הכלב שלי מתחיל להרגיש טוב בסיטואציה הזאת ואז מה קורה? אנחנו מנסים את זה, נכון? כי שוב, נמאס לנו מהסיפור הזה שאנחנו מגיעים לווטרינר, הכלב נלחם בנו עם הידיים והרגליים, לא רוצה להיכנס, כל פעם אנחנו בתוך הלופ הזה, אז אנחנו מביאים איתנו חטיפים. ואנחנו באים ואומרים לעצמנו, אוקיי, עכשיו כל פעם שאנחנו נגיע לווטרינר, אנחנו נביא לכלב שלי חטיף. ואיזה יופי, מה הכלב שלי ילמד, שווטרינרים זה משהו טוב. אבל מה קורה בפועל, חברים, ואני אשמח אם תכתבו לי בתגובות, איך הכלב שלכם מגיב כשאתם מגיעים לווטרינר? קורים כמה דברים. קודם כל סביר להניח שזה לא עובד, נכון? זאת אומרת, אני עם השקית חטיפים שלי, מגיעה לווטרינר, והכלב שלי, הפלא הפלא, עדיין מפחד ולא רוצה להיות אצל הווטרינר. במקרה הטוב הוא לוקח את החטיף, כולו מתנשף, נכון? יושב בלחץ ורק מנסה למשוך לדלת. במקרה הרע הוא במצב שהוא בכלל לא מוכן לקחת את החטיף מרוב הסטרס שהוא נמצא בו, נכון? אז למה זה לא עובד, חברים? למה לדעתכם העניין של החטיפים כשאנחנו מגיעים לווטרינר לא עובד ולא עוזר לכלב שלנו להתגבר על הפחד הזה? אז בואו נחשוב ביחד, הרי מה קורה? הגענו לווטרנר, נכון? עכשיו אנחנו רוצים להביא לכלב שלי חטיף, כי אני רוצה לבצר, שתיווצר לנו פה איזושהי סיטואציה נעימה, נכון? אבל מה קורה בפועל? הרי מה קורה? מה שקורה זה הדבר הבא, אנחנו הגענו לווטרנר, הכלב שלי קיבל חטיף, ואחרי זה הגיעה זריקה, נכון? או שהכלב שלי קיבל חטיף, ועכשיו עושים לו איזושהי בדיקה רפואית. עכשיו מה החטיף הזה פה סימן לכלב שלי? האם הוא סימן לו שווטרנר זה בסדר, או שלהפך, עכשיו הכלב שלי למד שכל פעם שהוא מקבל חטיף, אחרי זה משהו לא נעים יקרה. אם יש פה אנשים, למשל שיש להם תינוקות, שזה נגיד שלב שאני עוברת עכשיו, שמגיעים לטיפת חלב, התינוק מתחיל לבכות כל פעם שהוא רואה את האחות? זה בדיוק על אותה המשוואה, זה לא משנה מה נביא לפני זה, החטיף שהבאנו עכשיו לכלב שלנו, מסמל משהו לא נעים שהולך לקרות. אז איך בכל זאת בונים את זה, ומה השלב שאנחנו מפספסים? אז הטריק פה הוא מאוד מאוד פשוט. אם החלטנו שאנחנו רוצים שהכלב שלי יאהב וטרנר, מה אנחנו צריכים לעשות? אנחנו צריכים לייצר חוויות חיוביות, חי נכון? בעזרת החטיפים שיש לנו. אבל איך אנחנו עושים את זה, ואיפה הטעות הנפוצה של רובנו? שרובנו הולכים לווטרנר שלנו רק כשצריך לקבל חיסון? רק כשצריך לעשות בדיקה? רק כשהכלב שלנו לא מרגיש טוב, מעטים האנשים שאני מכירה שפשוט עוברים ליד המרפאה הווטרינרית שלהם, או נכנסים להגיד שלום לווטרינר שלהם, רק לשמע להגיד שלום ולהביא חטיף, חברים, וזה בדיוק ההבדל בין הדברים. כי תחשבו שאם אני רוצה לקשר את המרפאה הווטרינרית למשהו חיובי אצל הכלב שלי, מה שאמור לקרות זה שאנחנו מגיעים למרפאה הווטרינרית ומקבל חטיף, אבל שום דבר רע לא קורה. עכשיו אתם מבינים מה ההבדל בסיפור? עכשיו באמת בזרועת חטיפים אנחנו מתחילים ללמד את הכלב שלנו ששווה לו להגיע לווטרינר כי משהו טוב קורה, משהו רע לא קורה, ואז אנחנו הולכים חזרה הביתה. הפסקנו לעבוד בשוחד, אנחנו לא מנסים לשחד את הכלב שלנו להיכנס לווטרינר, נכון? אלא אנחנו באמת נכנסים איתו, מביאים לו חטיף והולכים, חברים. עכשיו, ברור לי שאי אפשר לעשות את זה תמיד, וברור לי שגם יהיו חיסונים, אבל תתארו לעצמכם מה יקרה אם בעצם עכשיו המשוואה משתנה, וכל ארבע פעמים למשל כשאנחנו הולכים לווטרינר יש רק חטיף, ליטוף והביתה, ובפעם יש זריקה או אולי איזושהי בדיקה. מהר מאוד הכלב שלנו יתחיל לעשות את הסוויץ' הזה בראש ולהבין שמרפאה זה משהו שהוא מאוד מאוד חיובי, אוקיי? ושאנחנו לא משחדים אותו עם חטיפים בשביל להגיע לקבל טיפול רפואי. הדוגמה הקלאסית הבאה שאני רוצה שנדבר עליה זה חברים אם יש פה גורים מכירים את זה שאנחנו הולכים עם הגור והגור נתקע? לא מוכן לזוז. לא הולך ימינה, לא הולך שמאלה, אנחנו יכולים לקפוץ סביבו לבקש, הכלב לא זז מה בדרך כלל אנחנו עושים בסיטואציה הזאת? מוציאים חטיף, נכון? ומה אנחנו עושים עם החטיף הזה? שמים לו את זה ליד האף, או שמים לו את זה ליד הפה, בשביל שהכלב שלנו יקום ויתחיל להתקדם לכיוון שלנו, נכון? כי הוא יתיישב והוא לא רוצה לזוז. עכשיו, מה לדעתכם הכלב שלי למד בסיטואציה הזאתי, ולמה זה לא עובד, ולמה כל פעם הוא מתיישב יותר ויותר ויותר ויותר? כי מה שהכלב שלנו למד, זה לא שבעצם אני רוצה שתזוז, אלא מה הייתה ההתנהגות שקרתה לפני שהגיע החטיף? הוא התיישב, נכון? עכשיו הוא התיישב ועכשיו הגיע החטיף. אז מה עכשיו הכלב מבין? שאם אני אתיישב, יגיע חטיף ואז אני אקום. אז מה אני אתחיל לעשות יותר? אני אתחיל להתיישב, נכון? מה השגנו פה? כלום, דווקא את ההפך. אז איך אני רוצה לשנות את הדבר הזה? כי תחשבו שהרי גם פה אנחנו עובדים בשוחד. אני, הכלב יתיישב, נכון? ועכשיו אני משחדת אותו לקום. הכלב שלי אומר, אוקיי, הבנתי את הקונספט, אני יושב, יגיע חטיף, אני אקום. איך אנחנו יכולים לעשות את זה אחרת? איך אנחנו יכולים לשנות את המשוואה הזאת? מה אתם אומרים על זה שתעשו את הניסוי הבא? פעם הבאה שהכלב שלכם מתיישב ולא מוכן לזוז יותר, במקום להוציא חטיף ולשים לו את זה ליד האף בשביל שהוא יתחיל לקום, אוקיי? אני רוצה שתתחילו לייצר אנרגיה שתעלו ברמת האנרגיה שלכם, תנסו למשוך ברצועה במין דילוגים תוך כדי זה שאתם ממש מדלגים. אתם לא מבינים כמה זה מוסיף. עכשיו ברגע שאתם תתחילו לדלג והרצועה איתכם מכוח האנרציה, מה יקרה? הגור שלנו או הכלב שלנו יצטרך לקום ולהתקדם איתנו הלאה, נכון? כי בעצם אנחנו עושים את התנועה הזאת. עכשיו, ברגע שהכלב שלי קם והתחיל להתקדם, שם יגיע החטיף. זה באמת חיזוק ושימוש נכון. כי מה ההבדל מהדוגמה הקודמת? מתי הבאתי לכלב שלי את החטיף? כשהוא ישב וניסיתי לגרום לו לקום? או שהוא כבר קם מעצמו והתחיל לזוז ושמה חיזקתי אותו עם החטיף? מבינים חברים? אז מה ההתנהגות שחיזקנו במקרה הזה שדיברנו עליו? חיזקנו את זה שהוא קם והוא התחיל לזוז, אנחנו חיזקנו את התנועה במקום את התקיעות של הישיבה. זה שימוש נכון בחיזוקים, אתם תראו שאם אתם תעשו את זה נכון, שלוש, ארבע, אולי עשר פעמים, באיזשהו שלב הכלב פשוט יפסיק להיתקע ולשבת במקום, כי הוא יבין שהישיבה לא מובילה לשום חטיף, התנועה שלו קדימה ביחד איתכם, זה מה שמוביל לחיזוק ולחטיף שהוא כל כך רוצה לקבל וזה ההבדל הקטן מאוד אבל סופר חשוב של איך להשתמש נכון ולהפסיק להשתמש בשוחד. הדוגמה הקלאסית קלאסית קלאסית שאני רואה אותה המון זה כשאנחנו מדברים על אליי. מכירים את זה שאליי עובד לכם רק עם חטיף? בעיקר אם עכשיו נכנסנו לגינת כלבים, אני רוצה שתדמיינו את הסיטואציה הזאת, שכררנו את הכלב שלנו הוא חברותי, הוא משחק עם כלבים, הוא מרחרח, הוא רץ. באיזשהו שלב, מה לעשות? אנחנו צריכים ללכת הביתה, נכון? אין לנו ברירה. מה אנחנו עושים? קוראים לכלב שלנו אליי. הכלב שלנו לא מגיע. מה אנחנו עושים? מוציאים חטיף, נכון? כי לפני זה בלי חטיף הוא לא הגיע. מה הכלב שלנו עושה? רואה את החטיף. עכשיו, אם זה חטיף שהוא סופר סופר שווה, אז כנראה שהוא ירוץ אלינו, נכון? הוא רץ אלינו, אנחנו מביאים לו את החטיף, שמים לו את הרצועה, הכיף נגמר. מה הכלב שלי למד בסיטואציה הזאתי? שכל הטרפת שהייתה לי, הכלבים, הריחות, המשחקים, הריצות, כל מה שאני יכול לעשות, ברגע שאומרים לי אליי, הבעלים שלי, אני מגיע אליהם כי הם קראו לי, הם מביאים לי על זה חטיף, אבל אז נגמר כל הכיף. אז עוד פעם, מה קורה פה לאמון עם הכלב שלנו ולרצון שלו בכלל לחזור אלינו באליי? זה לאט לאט הולך ונשבר, כי הוא אומר כל פעם שקוראים לי אליי, שמים עליי רצועה והולכים הביתה. כן, מביאים לי חטיף, זה נכון, אבל משחדים אותי לחזור, כי לפני זה קראו לי כמה פעמים ואני לא חזרתי, ובסוף שהוציאו את החטיף הסופר שווה הזה, אז אני חזרתי, קיבלתי את החטיף, אבל מה היה המחיר של החטיף הזה שקיבלתי? המחיר היה ששמו עליי רצועה ועכשיו אנחנו הולכים הביתה. מה הכלב שלי מתחיל לקשר בראש? לא כדאי לי לחזור, למה שאני אחזור? הרי היא מביאה לי חטיף רק כי רוצה לשים עליי רצועה ולהפסיק את כל הכיף שהולך פה. אז איך אנחנו יכולים לשנות את זה ואיך אנחנו יכולים לבנות אליי נכון שלא בנוי על שוחד ועובד אצלנו בכל הפעמים שאנחנו עובדים? ואל תדאגו חברים, גם אם עד עכשיו למדתם אליי שהוא לא, לא עבד לכם לפני זה, זה לא נורא, אנחנו יכולים לתקן את זה ובואו נלמד איך עושים את זה נכון וניפגש בסרטון הזה.